בבקשה. SSC 2015, תחרות הסטארט-אפים Security Startup Challenge של חברת קספרסקי יוצאת לדרך ב7 ערים ברחבי העולם, כשהתחנה הראשונה היא דווקא כאן בירושלים. האם מישהו מהצוותים הישראלים יצליח להעפיל לגמר הגדול בבוסטון? אנחנו עוקבים. יש לנו משהו כמו 27 רעיונות לסטארט-אפים חדשים והרישום עוד לא נגמר מכל מיני תחומים, ואנחנו מקווים שמכאן יצא הדבר הגדול הבא. כמה אמורים בעצם לעלות לשלב הבא, לחצי הגמר? בשלב הראשון אנחנו נעלה 7. הם ייסעו למפגש בלוקסמבורג, שם יבואו כל הפיינליסטים מכל העולם, מתוכם יבחרו 10, ובואו נקווה שכמה שיותר ישראלים. האקסלרטור בא להציע ליזמי חברות סטארט-אפ בתחום הסייבר סקיוריטי הזדמנות להכיר את התעשייה מבפנים, מתוך חברה שהיא מובילת שוק בתעשייה העולמית. ואני מאמין שאנחנו סטארט-אפ עם פוטנציאל נפלא להצליח, במיוחד אם נקבל גיבוי של ידע והכוונה ממוביל שוק. סייבר דרייבר זו חברת אנטי-מלוור, אנחנו מפתחים טכנולוגיה שמתמקדת בהיבט הפוגעני של פוגענים. הרעיון הוא בעצם שלווירוס יש שני שלבים, אחד החדירה לארגון, והשלב השני הוא הפגיעה בארגון. רוב התעשייה היום מתמקדת בהם למנוע מהווירוס מלחדור לארגון, אבל הווירוסים בסופו של דבר חודרים, ואז הם מבצעים את הפעולה הפוגענית. אנחנו שכבה חדשה שבאה לנטרל את הפעולה הפוגענית של הווירוס. יש לך רעיון שהבאת מהבית? יש לי כמה, אבל יש לי אחד מהם שישנה את העולם. אתה רוצה לחלוק אותו איתנו? בקטנה ככה? בקטנה, נכון להיום יש צוואר בקבוק לכל עולם הסייבר, שזה יועצים. מי שרוצה להיכנס לעולם הזה צריך לעבוד דרך יועצים, החל מסקר הסיכונים ועד התכנון, הארכיטקטורה. הקונספט שלנו אומר בעצם שאפשר לעשות את כל השלבים האלה בצורה אוטומטית, ממוחשבת, קצרה ויעילה. אפשר לקנות מניות אצלך כבר עכשיו? זה נשמע סבבה. For us as a company, as Kaspersky Lab, it's really important to build a connection, to build a relations with the young generation, to listen to them, to talk to them, to find out some brand new ideas from them. For us, it's some kind of a mission as a company, not only like making best products and best technologies, but also invest and spend our best resources into young generation. How did you choose Israel to be one of these so little countries? Listen, it's not a secret that Israel is a hot spot for all the new ideas and startups, and you have already, even besides us, you have a lot of interesting people here. So we definitely looking at the map, saying Israel and Jerusalem, that's really interesting for us. ישראל היא מדינת הסטארט-אפ, ועכשיו התפקיד שלי להפוך את ירושלים לעיר הסטארט-אפ. נראה שאתם עושים מאמצים להתחרות במשולש רוטשילד רמת החייל הרצליה ולהפוך להיות בירת הסטארט-אפים של ישראל. קודם כל אנחנו מתחרים עם הפוטנציאל של עצמנו, זה הדבר היותר נכון לומר. באוניברסיטה העברית ולעיר ירושלים יש פוטנציאל עצום. בוודאי בתחומים שבהם יש בירושלים יתרון יחסי, כמו רפואה, מדעי החיים, מדעי המחשב בעיר ירושלים ומתמטיקה הם מהמובילים בעולם, ותחומים כמו אבטחת מידע קלאסי, לגרות את הסטארט-אפים הצעירים שישארו בירושלים. לאחרונה גם התרבות, קוראים לזה אקוסיסטם, הסביבה התחרותית של סטארט-אפים בירושלים היא מאוד תחרותית, ואנחנו רואים שאכן מספרים הולכים וגדלים של סטארט-אפים בוחרים את ירושלים כמקום מושבם. כשאני מסתכל מהצד, נראה שאתה ויוג'ין קספרסקי ככה קצת מעבר ליחסים קונקרטיים, נראה שיש שם קצת חברות אפילו. כן, נוצר לנו קליק מאוד מעניין לפני כמה שנים, כמדומני 3 שנים שהוא הגיע לארץ. באותה תקופה אנחנו גם חשבנו על פורמולה 1, ומסתבר שהוא אחד מהתומכים הגדולים של פורמולה 1 בעולם, של פרארי. ופתאום הבנתי שיש לנו היסטוריה משותפת, שנינו עסקנו, אני עסקתי באנטיווירוס, הוא אוהב חובב ספורט מוטורי וגם אני, הוא איש נחמד מאוד, אכפת לו גם ערכים חברתיים, ונוצר קליק, ומאז אנחנו פועלים ביחד בשתי חזיתות. העסקית הוא פותח בירושלים, כאן בעברית, בעצם מעבדה של כתרסר מהנדסים בשלב ראשון בעוד כמה חודשים, שמתמחים בפיתוח אנטיווירוס, ולשמחתנו עזר לנו בשני המרוצים של פורמולה 1, אז אני תודתי גדולה ליוג'ין. Most of people in the high-tech industries are geeks. How come you're so cool? Geeks are cool. I mean... Touché.